Hello and welcome to the Tora Broadcasting System of Cult. Please enter your password. Hello, from Amram Groys of Nitra. Choose the topic of the shear that you are about to deliver. For the shear you have chosen to record into, from Amram Groys of Nitra. At the tone, please record a title for the shear and at the end press 5. At the end of this year, you can press 99 to correct the title. Mitzvah Parshas Lech Lechu Tov Shimpai Ay Ayin Cheshvan Ay Cheshvan. You are being transferred to standby until the start of this year. When you're ready to start this year, press 5. You are now being transferred to broadcast. אוקיי, הייתי ראשון מברוך, אה? עכשיו אנחנו צריכים לנצל אישיס. איך שדעת אף מלואי מדען קדמי ושנו השולג לרתי וטרנק טראמפ זה אוף, ושאל אף מלכן אוף תגרו לסזח וכלל לסול, פארץ לסול אם פארץ אסול מיינט, אז אסול סלזן לטויבס אסול. אסול זו גאה נוף, היידן, היידן שם מטר המצפס, הקפון ותחיד את הגלייב מטר המצפס. אני שייס גטין קגן אסול, ורשת גבי פרדון סעמוס, אין זך, על דרך קיצ' וחייס ואיסול חד, אסול מתכלל אסול איזה אין זך. בייתי זה סוט פין דשכין הגדי שכנס אסול. הטויב פין אסול איז, עד היידן זה נדו, יחיץ פי יידן, איזה קגן יידישקייט, איזה גלייב משם טויב יידישקייט, איזה ננישנו. אם דוסי בכלל, הרבס מתשמאלנים, דוסי אין אך ממש, בחפשר הרגע המולייקים, כן, יש כאן כלל אף על השמאלנים, אבל גויס חיילי כפינזי זה נממש המולייקים ממש. מה שנקראת ניש דה המוליגי שמאלנים, דה אנטיגי שמאלנים זה נממש המולייקים. המוליגי זה נגבים ויואינים וידה הייתס מי רב קוק, אין אנדר צדיק אמס וידה וידה רב אסור, נדרה בקרית שמרי וזיידה. אז בו איפן כלולי, תקטום אני שלטן, אפילו שמאלנים, חיץ המול בעיד נדר איסחה, אבל כן יש ויסן זיכר, כן יש ויסן פינקלך, נדוסי זה טויספס בריריה, דגן צדד הטויספס הזאת, ספיל את צדויקים, אפילו אפיקורס מתום אני שלטן. ורד פי ימח שמוי, דדיק פי רוס חיים זונפלד, סבר אפילו כלול לזה, צפי לכלול לזה באופן כלולי. אם במשמיס ובכל המינים כרגע יווי דמי דנוצר. אם ועזי דמי עושה אקר, דוסי ניש דהם מסגרסה, דהם מסגרסה איז, עם מלכי סורי שמי עושה אקר. דוסי מיין בעיקר מלכי זרועים, דנצר זכיל. הקפון הדאי שתראה לפעמים ברוך השם, אז הזרוב יגנן, אז חוות אפין החסידים עם עשו אילום, אוי וסול, אין דאי שתראה לפעמים ערמת ביביז, אין זכוס כמגית, אין סיזם מתין, פר יידן, וזדיקר יידן, מיינט מדשם יותר רמיצווס, אין דיו זה גלייב מהקפון יותר רמיצווס. וסינדוס לסחלת את הגיל, אין דוס מקר את הגיל. אין סידים בלחצי להגן, דוסר דאיקר וסמסדן רששון עבירה שזוקת, מראי שתשונו ודח רשונו, תום מדיין השם לקח ובו, אז דאיקר מדן רששונו וסנגי יצא צסול, כלל אסור מתי הצסול, דוס דאיקר, דגן סבל דרי צחרים, כלל אסור מתי הצסול. אין אבי שבחרף לדער לשמאלנים, אין הצסול, אין אמריקה אופת למח שמום, דרפורם למח שמום, וזרופן זה איזה נשכה ידן בכלל, וזה שלוג נזח כגיידן דור שבקדישה, אינם לזכום פעל השמוץ, אם וזה איזה נערוס כגן. כגן טראמפ, כגן ביבי, וזה יתממש שאתה עושה את הסמך מהם עליהם. אם זה יתב ביבי, הפעמים כמה נשוג משל למסוינוף, חיץ פיני מסורת גיטה קינדר, ייסו לאף אגב שיין נביא מהם, בני נביא מהם, פשטייטמן, אז פשטייטמן דרך צישטו נצאים. אם חיץ סידיהם, אם זה יתאמן שבסלט הזו יפיל, אז הוא ידעו את המלך, זה גבין דר מלך, אם הגעת הזו יפיל צורס, אשתל נשצי, אבל ביבי זוכרת וסבדה איזה אנשום אפי מלכס וזה נשכן סתם, וזה גלגיל לנשומס מזה דמיין שכה את הריבה ודסטרח רוי דפתם
הנזויים, הנזויס טראמפ, בסדוח את הפסה גילגל, פן הפסה אנשום, פן דחושי ומלכי מסוילום. ראי פשטרף עם ביידן מסתיר, זן אופצי לשנעל הרב, עושה נשלום כאין הרב אוף דבלט, אין כאין נוצרי אוף דבלט, אין כאין אטאיסט, קרל אסייר וחויסנר ויארלי לציין, משים בקורב ממש. ירביל זוג הפזח וסיגבי נכתן. תקי נכט נוזקים ציזיסן משין אבל גרט הפסא שייגס מח שמו הפסא רוש רייש וזרייס וירייסט רייש זנטומן הנומן סבן וייס הפסא שמאלני הגרויס רויש שלט מטעל הכלול שבו אינם צירט מזן סינן פרבירת לאפרד בן הדווייקים ציד מח העובדה בשטח קובר זן העובדה מח הסינס של טראמפ עם ביבי אז הבדה על השמאלנים זן קילר רישס מח שמו מזכרון ‫הזמאו זה כי מציעים שלטן, ‫סובדי מעופת מגרית, ‫ציימק שלטן סינני, ‫שזה עבד המטורני שלטן, ‫אבל בידן דריסחה, ‫כמת עבד הרוס די כלולס, ‫אבל בדרך כלל אתם זה ממש ‫המולי כימוס ממיג זה שלטן, ‫מדף זה שלטן. ‫או בבוס, מכן דחשבי סנזיכה. ‫הזמאו זה כי מצרד נכתן, ‫וינגדי מזכרת שכי בנצול, ‫וינגדי מאסף עם גלנט. ‫הוא עושה גלנט, ‫הכל עושה חמור, ‫ואין כאן עמוקם לארך, ‫רד בשיר תויר, ‫פנה זה סדרה את המנשן. ‫אבל ביבי, ‫אד ריכטי גמר נגיסור, ‫הוא עושה את הגשתות בין השומיים. ‫אין ארץ השטנן, ‫אז הדף הם מפטר זה, ברוך השם. ‫אז לגיפה של איניה, ‫הוא עושה בנגע יצאתם גלנט, ‫זה מי זה ז'אן הזה זה אנטי, ‫זה כן ז'אן הזה זה הריינר מנש, ‫הגלחר מנש, הריילר מנש. ‫דייס וסביל תחרה אין אפילו דגזייר סחיניך אין ארץ ישראל, איזוך נשבע איכרך אייני פיל עבר על הדס, אייני פישה סגזייר, אבל סיגנץ לגיטימי שזכן. סימדף הזה הייתי נציני שתוסף בקיח, אין סימן צריך פיבי סיכימת, אבל סיגנץ לגיטימי שזכן. לפער דבל זרוס זנגזינט אין הרב שטיימן, דה קליגה מנשן, פשטיין, המקן דו נשגיין, קופ מבנט, אבל עבד היא בסר וידאי דה חריידיס, המפיר צריך באמס אתר עשה קוידש, אין דם סכם מנטים וספשטייטים דחתם שאי פריג מוסטין די שקוצים אבל לידה לידה אמרתי שגפריג נמסעת מאוב מדי צדיק אמס עם אלם תיוגלט אם מכן יש גם קופלנט אבל בכבין שרנג אני דגן צנויסי בכבין שרנג אני דגן צנויסי למעשה ידוס דמצף שיש דבייטן אז דפרים ידו גן עם צבא דוסה הנורמל לבקושן על פיו יושב על פנטה כזו גדפתין אין סכן אפשר זנה על פיתו ירוחת, אין סכמת אכיל לשם דייזוס מגייט ניש, נורצידן זן קף סכיס עבד אותה עשי בן אפשר ריכטי גסי בפרוס מגייט ניש, ובאר צידו אין סטח חשוב של סינדמינים. למעשה, אין נשכנתנו דפירים אוילום, דרבונם זן המחלט, אין דרבונם זן אוכל נשמחלט, דפרידי גרבונם המשמחלט גם מפיין, סידוס דמעשה, או במכן יש גם קופי ומפ, נבזיצים ברנטיש, אין זין סונוז'ן כחיל לשם, אין זין הקפונים, דרך המור גלנט, סוזיך הזה מייטיש כאן שלחץ, הבית הלמר לזך, אובר, הייתה פורך פשטיין, המכן יש גם כאן טיפש, מכן יש גם קופי ומפ. לס פשטיין, מעל תמיתנה מלחומה, השם משמרני. אין סוזיך הדרך תדף עם זיץ נופי בנקל. אין הדיס גאים מדי איניה, ואין דפרים מעמדו מאיים גוון, אז מגאי דברת מדי איניה, ואף זרוק זה ממשול, יבצק. זה דף מחזאי רכש בוינס ונקדישה ותערף ונדרק התואר והמיצס. איזה מיילה, פשטה את ביבי, אז מכנש, אז גם עד אחרי לא מזוג מדף עם גיין לצבא, אבל זה שוק הבריאה מכנש, מכנש גם קופיבנט, מכנש הרוב אפנדם ממשו לבינגדם. אם הדרך חמור וילוס ניש פשטיין, הקנת אני רואה למנש, אבל וילוס ניש פשטיין, איזה מפלץ אינדרוסן. היינו בו ספשטה את איש ניש יהיה דרמנש עושה אפילו גרויס את צדיק עם הגזוג דרי בצעת מרוב, ניש יהיה דרצדיק עם זן המניק. מכל שכמרת ופרעי מנשו, אין איך ואיש את הזממן בכלל. המנש וספשטייט יש כאן עניין, איז כן זן זר הפיין הרמטכ"ל, אין טימפה כלל לסור לסך, אין דפוס מרזן, אובר הקן ז'אן כשר הביטחון, הקן ז'אן אין קבינט. המנש וספשטייט יש כאן עניין, קן ז'אן לדרנוגה. זר גרינצונג יש מן האמס המנש, אובר האמס המנש מייטי שם כאין קופי ונט, נפי ידם ומח דפח נשיקול,
אפסד מצווה כנגד סחור, נסחר עבר כנגד אפסיידו. זאת עושה לא משהו זוג עד אפרים מדף מגן יצבה, אבל זה דייה על הזכן דיווי שתוכל דוסגי את ניז'אן, ושחק לפדין את דזן אי זכוך מורי סנוילות. שחק לפדין את הצטרוף אף נמם שולה. וסעדים מסתרך את הדף סטיפה שניים, אז הרוב צבע אף נדרכתי במשולה בפרט תנזה מצב את השם משמרייני. אין עדיפה שתה, יש כנס לזי סינדריים, מדמר זן, בזה רבו ידע מנש. אמן נקדף כן רגעי נצבי שלי לטרופ, אז מכן שכה קופי בנט. אקמון דרייב של אלפן, בפשטיים ביבי, דרייב של זן, מגן כל יחס סכנן מחסל זן, דאר לצון, ניסור מבייס ומבחיץ. ישראל תקנו בלם, דהידן שמותר המצווס, מדממינים יותר המצווס, אין דה אלה גויים וזה פשטיין, עד תכלס הבריא, דו סנור יידן שמותר המצווס, עד הבלתי בשפן בין תוירם דהיד. אוקיי, מזונג אביס לדברתו, ועושה זכנת לשמיסן. טענתי גמי צעיד ולשח פול בגד הלמונו, דרייב שלו גייסן, מזון שנמן, המשקים פן הלמונו, בין עני ובין עשיר, ושתת לשח פול בגד הלמונו. אבל דרייב שטר דרחמונס גטפזנה בשפן נשן, אנת גייס נחמונס ומפעלמונה, וזה ציברוכן. אז הוא יזור קצי אוף תבדים וסירמנו תירוגלוס, נזלת נאים ויינן, ונאבל ונגלייבט, ואולתר מסמאר גבין, ואולתר מפרנס גבין, ונאבל צחונגן עם פעיר, נבדים שטייט ושומעתי כיחן אינוני, תפנזר אכתינגן, בי גדוד הצן זרוף, פי מלוכם מסרוף ומאבח שכמוהר, וסוף כמוהר פנטר פנלמונה. אם פשטייץ חסי לב דווקא למוני, יהיה זה ציברוכן המנש. דוקטר הזוי, ועל דנשום הסכימו לנו דבלת הזוכר הנקייבה, ולמנש גאי תווק, אפילו בן זה שטרבן, זיץ זה בית אצלם לגן עידן. דנשום ועד, עם גן עידן התחתן, אין זו מכה שם. דוסקידי ידע על הזכם ואין כאן עמוקם לערך. אברינג דנוח הזכם פין דפרידיגה, הרוס מטרון שני מקמשקים פין העלמונה, ועל די ססיקים דורת האמן, הגן צצה, דרייצר דורת וזן חשודס. אינטן ברינג את הדור הזו, גידר איסר, עלמונה בין שאפילו בזה זה עשיר, בין אני בין עשיר, אין משקם איסר, זה סקוסיב, אפילו זה עשיר. ואם הוא ורם משכנו אוהב בלב, אם מה שאומרי בגד אלמונו לב דווקא, אלו ידין כל דובו שבואי למוסה למשכנו, אל שדיבר כוסי בואי ובדרך כלל יוצא בגד. הוא בא וחיוב, אז אותי הוגנים על המשכן לפני אלמונה. מסתום רט מוח שלו בשעה סבורה, איזה חשבלת מזין? יו. איזה חייב לאחס עד אף עשרים. אם דרמב"ם שרף את התומר אותו אוהב בין עובדי מלאה וזכה את מלכס, אבל על הראשונים דחוין וינדרזך ועל הזכבוס מכנס עליו שניתק לעשה, הזכבוס מכן מסק מזן, הכנס צריך פצולון, ידף איזה נשחייב כמלכס. איזה די אלף וזה וילים פעמים פעמים דרמב"ם, זוקטר איזה נפסמס ברפסוויג, אז נורמל דה תשלימין איזה תיק נובדי מלאה. דר סור תשלימין דו, נשקה תיק נובדי מלאה. יש כאן גדר זוי ולסיג זוי ולבוסר תסור גצולת. דו אותו אויבר גמיין, אוקיי, זה החמישה אנגן נדים, זה אגן צריך אז. אבל זוי משמיס נעמית על המשכנו בשעה סלבוי. ילדס הרמב״ם, דרמב״ם מזמח מרפיל בשעה סלבוי ועושר, ורובי הוא לבחולקים, אז דחוי בשעה סלבוי, זה מגרד טוב עם בדם דרזכן, אז עמיתו. דוסמה לרנט, אז אלמונה לאו דווקא, אלוהי הדין גרישה.
ואתה זו איסיף אפילו פסילה. והשח חוי לקניין, דווקא סגזר סקוס, דווקא אלמונה, וזיתה כצברוכם, סיניש נזל בזך גרישה, עם הכל שכניש כמסילה. וחיין כוס הבתימים, דה דווקא אלמונה, ואין בכוין. אלמונה מינו איירסן, בכלל עליו. אלמונה שנסעס לשייני, ואח כך נסגר שהוא מן השייני, ויש לו דין גרישה, זוג דהון גברו, ויש לי סטאפק, לא דה פוסקים, אז אין גרישה בכלל זה, ציזיות הדין פן הגרישה, ודם מוציא נשתו דרלך, ציזיות הדין פן אלמונה, ועל הפריד גם אני גשתור. אם למעשה לא מזוג, אוי מכן יש מכריע זן, איזבלפת את החוות, דספייק את רייסה וחימרה, אם למעשה סופק אלמונה, אוסה למש כנו מסופק. אוקיי, מגיע ועד. אנט משימה איך נשגיין דו עם פרש שסנוער ומעלתן חגיין עזך וס... מה שגילה אנט מת הפוך הדו שמצריק שגיין בדבר מצף מעיינית ל... או מה שגילה אנט משמר סלוזר אינלי וניק אגנץ אגנץ מסויר פי ואתם פרי רבי ואתם טילי במלך סקרנם ואתם הדוויקים הם שסגיין חוב דבר מצף אין דרעיינית לסמן עיידים יולי דוידוביץ' וסגמחת בריסטי ניגן דגר אמרש וסגלקת ודברתו ואתם תהי למלך סקענם מי עומדו מצטט גבין דברת אופן זיידן כשרו ואין בסמדרש בלי יחיד יש ולחסי בזוגנו חמון וגם ספרו שאיברוכס מוסילת סרזי כמצרד נכביל לרד נפינדמיניין פרו שאיברוכס מוסכם גלנט עם משימה אביל לך רד נפינדמיניין וסנגע יצד איזכם יביל לך סנוח מול איבר לרן יסוי דזיק זה אין דה אלן יונג את הבלטירם ואתם פרי רבי ואתם תהי למלך סקענם בגי הקודש ואתם נדבי כמשם לקייכם חיים כלחמיים זוג דר זיידה בנר לני הסדעתי אין למעשה אייפ צריך עשו מידם פוסיק וסמזוג בד שעה בשיבה דח צריך סוי סוסס בשם תוג הנף שבלקאי כלבשן בגדי ישע מיל צדוקו יאותוני כחוס הנכר אין פאר וחכה לתת החלב דרך אגב אמר שנגדו קצין די פסיקים על דרך את הבדית שבו נחפגש ציזוג נהיו אנטי זגרוי סיור צעת פין איילינג חוי בסתלמידים לילי נשמה זו קלוין ומסקלמן בן רב בן רב אלי מיילך לילי נשמה סטראי לי גטן ולקאי רב מאיר בלנס ואישתוי הרבונס הצדקונס בריריה זה כאילו בריריה זה גבין כאילו מאיבים כאילו ברירים אגרוי שחוך מאגרוי שציטקס זאת אומרת שנשמית בתפירי כשאירים לילי נשמו סם אבל זה מליצאיו יש רפאין ציפה גם סקלל עשוי דאי לי חויב שתלמידים כלל עשו לשיל לי כסך פעם תחסידי שדלית שאתם מזרחיסטן בסדר גבין דר עמיד החינך בסדר געת החוכמה דר יחה קוידש צפה שניין אז באח חיסיומים יזדו ענד רבי יזדו ענד רבי וסנב רדנס דמנשן וסי בעצם דרך הבל שם דרך פן הרב קוק נעל הצדיק האמס אין דקליגה מנשם מוסר אוסגד רבנציים בובוברם לחויב שתלמידים אז אנטי נשת שפרח פאץ' עבד אני שסקינדר, אפילו אני שתדבוקס אני מנשן אנטי תדבק, טעם לי ריקי טוב השם כשנצח נערים גרצי נבאים כאן עוקם לארך ועושה את זה אנטי דם נפש שאודם בפרט עם דם נפש של דקינדר בריח קודשה ועושה את גביס ועושה רצי זה הרם ברינגה דגשמק, דגשמק אין יידישקט דגשמק אין לרנן, דגשמק אין דוונן, דגשמק אין השבס, אין היום טוב וחילי וחילי אז אני על הספורים, סגמחת ספורים מייחוד עם פרדקינדר, חוי וסתלמידים, וזגעית נגן צוולק נשפטה פרדים גלעת, אכשו עשו אברייכים, אנוך עזכה ספורים אני דעה לצדיק האמס, אם גער במידי ספורים, ארן צוולק נגשמה כנגדישקט לידר לידר, פנג'ו איך יגבין ציים נדבק בת המלכום מהלכידיש השם ואייב שרל פנדם שפגס מפנינס מהכן מהם מדם משמש, ופוסם מהם מדם משמש צי משפיע זן השפוס טבס פיידיש הקינדר ונר אלני הזדעת לזוג דזייד, השייתם מסכת בבאס, חדף סמך ומדבייס אנו חוב מסמיגדה שגבין קיטס וסמגזוקת שרוי שנגזור על עצמאי נבדו נשחסנו אם בדף מה חס ושולם, סל זכן דין כלל לסור וסייד, עבד הדף מזוג נדו החס ושולם סי נשגבין ועשות באמס גבורטין הזה סי גבין אז הוויק צירד נצי מייברשטן ורטו ודראי ושתביל ערן לחויר מחן, סי זה הווי גן אנדר ורטר, נשקי גן דמייבר שנחת השולם, סי קי גן דקיטריק
אז הזוי ממחת אז המצב פינדור שכאילו חי וכדוימה אז ממחת מתגוי זו זן, סלזן זה רברו מכולו מאות יש חסנה ממאי לבדראי ושתרום קו יוח לפובלם אין את מיזן תושן דוויק את מיזן בון צריק דווי סמיקדש לכל ירד זה הריכתי גוויק פרוס מתקן נשגיטין הזה פרוס מתחזל פשטן נעשה נשריכתיק בעל מדף נשגום פרעי ושמוסיטין דראי ושתו בייס וסורוציטין ערת בונדה בסמיקדש ומדף אם פרדים נסעיני פנטחיק הסקץ מטורניש בונדה בסמיקדש המנית פרדים וגמח המדינה, אוכת נובן דבלטיז מסקים או בברינג עם השיח חס ושולם המנית פרדים קצת בסוד כדאידך מנה נידך כיהודי הוויין כאן עמוק המלאך או ברקפונס יגוון גדוי לי ישרול פנדאי לי גטנועים וזה מזוי גבולטין איזוק דודה זיידה ועל דה תכלס פנדאיד נעיז ועתם טיל ימלך סקענם זייד אף נזן דאור לגויים זייד אף נערן שן אין דה גנצה ולט דשי ומיצס בן הנוח אין די יסוי דה סוימיני איז עזוי מזוג איחזוג ציד איחזוג דם זייד נסוורת או בתוי סביר די יסוי דה סנורך חיים הקודש אבן די אידן פירן זך בקדישה ותארן היצרול עומס את הכוח המגנט אז עד אף נשארים פורן דה ולט נו מי שצריך את הרב שיבוא אליו אם את זייד ראו דו אחזו סמשום די גנצה ולט זייד ודי אידן וזגיים בדרך התויר הזה למצליח שלא כדך הטבע די סלין ברינק טען אין די גנצה ולט די אמינה אין די יסוי דה סיומן שלחת אבן די אידן זה נשאו איך האומצן שדה כוח המגנט דיימנס מי זה הרים פאנדר אין די ולט אם פושט טים וזקן את טין אם עזוי מזית די גנצה ולט די ארלך אידן דו סי משפיע על זה מפרט מזית אז במזוקת אין גבירויסו ואין אין הרויסו אשו איך דומה דולאין חלסיין וקדשבו לכם עשיין מיודם אם זה ודי אידן אום ודי אידן אום מסיר הסנפש ואידה דובר קל אידי זברינג טרן המין אינדבלט הסכים תוס זוג דזיידה דה אידן זה למקיים גם בייס גוליסום דה תכלס בריאוסום לפרס מלכיסס ברוך שמי ואילום אם היי לפרוס דומה נשחסנו פרוס ועל דה אידן תהיה נוף נשנו בזמן הגאילה חדשו למדון נשביסים בזמן הגולס תהיה זה אוכל טוב אופן דרווי אם זה היה פסנט ברינג דודה זיידה אז וחיין יכול למלירס בחיש אז אנטיס כמעט נשתו הפולק נגן צוולט זו נשדין את המאי ושנר כפונם בשיטיף לוס דבר טוב ודה רמבה מן הרב קוק רדן ווס אסיס דה אבוי דה נאצרס דוס תקד אבוי דה זו אנט או בסיבסר פין אבוי דה זו דבלת את אך שדור אז פרוס מח דרעי בשטר פשעתית ועל דוסי בסר פין דבוי דזור אפין אמול ווזאי רסך המגדין דמי בשני שלוי בשיטיף דוס על כפונה בשיטיף וסלטיין דאי הגוי לקתחיל למגדינה בשיטיף לקתחיל למגזם משיגה נדראי בשטר נשמק פית ושנראית הגן צריך את הזכר כמעט הזכר רזך עד הגלן תגויים אפילו אמול לגצת מעל הגדין בשיטיף קיינן שגוין הזה משיגה צטרח דל השטיסים דוס נור גבין דאוי לום גוי לום או בדגלן אתם עלה מול גדין בשיטיף נדראי לום גוי לום זייזן גבין סתם משיגה אבל כפונם אמת אפילו דאוי לום גוי לום מסביר קליגר אין סיכמת קיינה נשתו ועשת השדינן על כפונם בשיטף נוס תגבונם פין דמסויר זוג דרזי דבעת עם פרי רבי אילה אוי לום לא יתבעת למיץ וזי גם אם יחור ועס המקדש חדשו להם איזה מחיב צי אוף שתם דרס שום מברוך עם פבוס אבל זוג דרזי דבעת בעת עם טילי ממלך סקן וגוי קודש אז אין סי יידר ייד איזה כהן יידר ייד איזה מלך יידר ייד אף משפיע זה נפנדרה אפילו דה ארקס תריד אף משפיע את ענף מבסטן גוי וגוי קודש אם מיילי דייסים ומקיים נשנור אין דה גאילה אין גולס ונסוכת מקיים פרבוז אלף ונדה גוי מזהים ואתם עדיי כמה שם מלכייכם ודה אידן אום מסיר הסנפש מראי בשנו איז מדי אם זה נדה אידן משפיע אף דה גוי מאוכל אצל נזכוח את אופיר ביבת שייך אוקיי, דרין אין זרזך ודזי דזוג דוסני שזה נגע את סיצוס איכרו, דמס גזוקים וסכביל יזוג, נכביל רד מבת השבוע חספנים. ונחת לענייני, אני מסחבו גם צזוג, אז דהי לי גבדית שבזוגת, אז הרדות לגבי פיר המזוקתו, משניכנסו דמר בשמחה, בתוי סביר, וזוי כמן מצב איזן, מר בשמחה, זה כמן מצב איזן. נו, זוקתו דמר בשמחה נשכן ציווי, דוסה מציאס, משניכנסו דרמלוש נדר סייר, מלוש נפנה לביש,
נוח דיני פישובים ממזויך צלביש אלביש ברינג צמח נם בחיתת שטוחת דיום נרון ברינג תלביש אינדוסידור לוסידור מאקף אין דסיק דוס תלביש דפר דסטק זמן סמחוסיין ידי שטייט בבייצים דפסיקים בדזייד ברינג תרוב סויסוס בשם וזוי מזויך צסימחה של מצווה תוגן נפשי בלקאי קיל בשאני ביג דא ישע מזויך צלביש אין סיזאי מדיק דא ביג דא ישע ועל ישע ורסיבאי שטייט מדרש קודם כל ישע דוס יום כיפר יום כיפר ומזויך צד מחיל הסבוין הסבירת הלביש באמס בוסי דלביש דמיצס או ברבי רמחה במיצס או בסבירת מחיל הסבוין הסבירת ניסה לו למפרעי על המיצס סבירת הלביש אינדוסי דה אמשך גלח נוחם כיפר כמתה כסיקס או בנוכנו שתהיית מדרש ודאיני פין ישע דוס דאיני פין איניון הקדישה אינדה מדרש ברינק תראי פין דפוסיק צועקו ענאו מרוסו ואי משיע לו זה איפן אמרת פין הישיה בוס מים פין הישיה מזול גאולפנבר בניון הקדישה ידך זה יגיד כי לבשני ביג דה ישע דבחי נפשובים וסמזוי חצי קדישים דמלצי מזוי חצי הלביש דמלצי מזוי חצי שמח אבל מרד כסיידר פנדאים וסוסן זה מילה יהודי אפין לספורים הקדושים על הבעיות בכלל בפרט ברוכניס וגשמיס פרנוסה אם בפרט דה עניון של שמחה איזה דה עניין פגם הבריס המזוי חצי מסק זה עדיין עניין אם מזוי חבודוס הקדר עניין דבוך עד יגסד רפר שסלח לך דה עניין פמילה דורדים ממזוי חצי הרציסרול, דורדים ממזוי חצי שמחה, דורדים ממזוי חצי על הישיס. אם בלתם הזין, לחויר בוס בזייד הדוג הדוג דגן סמסויר, בוס ידוס קשור צידי פסיקים פסוי סוסיס בשן. למעשה לחויר גיידו דזייד הריב הצער אנדר הוויק, והנה ישו היציא מדיבר הרמבה מלכס שיבה, הדוי למעבה איז... is aoineg no fa den shumes in ish fa de gifim okay va dramban shluk tsakh mezay zot nay ze nishfer verot gor ve den shumes de gif derem stakdo a medr sha yidi as gam tsakh hakir an de suren ve imen es bendam of yana vel den shumes de gif den shume ma kesha den shumes ish gevol zindi de gif de git de gif ish no fa folting kayva Ja, ganz im Muschel im Medrisch, wo der Wort ist, am ich stelle zusammen zurück, der Gift mit den Schumme, immer sei dann also. Weil er erwartet den Schumme allein in die Schildig. In der Gift wird auch schon nicht kein, stelle den Zahn zurück. Okay. Aber wenn du sagst, der Seide, sie nicht fair, er darf ke der Gift hat sich gemitscht. Den Schumme darf sich schmitschen. In darf ke die Ike Schaar verkehrt, kommt der Käfer an Gift. Es nicht fair, am der Gift mit Schaar von den Schumme, ist nicht fern Gift. Ein Seid, bekannt der Kämach, der Rabbi Nibachi. Ich weiß, ich bin gewusst, was Machloikis der Seide meint, aber auch heute meint er den Machloikis, wo es die größte Machloikis in der Inni von Elomabe, was wir reden, gesagt haben von dem, zu Elomabe meint man noch 120, sie mir meint, was der Elif Aschwi. Du sie sicher, dass du der Eulam an der Schumme, so du sie noch 120, und du der Elif Aschwi, wo dem sie geht, dann trägt es am meisten, wo dem sie sicher, dass alle da ist, aber Gif, geht doch nicht nennen sein. Also wie der Seite so, die Iker kommt sich für ein Gif. Du hast den ganzen Tag, das von Trias am Eisim, muss auch keine geben, es kann auch nicht für ein Gif auch. Aber der Masse, der Machleuk ist jetzt damals, wenn man redet von einem Abbe, bei der Klall, zieh mir meint noch 120 Dollar meine Schummes, zieh mir redet von Elif Aschwi. Wer passt das, haben schon gerade gesagt, von einem meint der Elif Aschwi. Weil der Oilem meine Schummes ist nicht kein Oilem Abu, es ist ein Oilem Kayam, es ist ein Oilem Pail. Wus wenn mir sind einfach der andere, so rief von unter Eulam an der Schumme, so sie schon keinem jetzt sochet, so rief von uns unter Eulam Abu, klappt mit dem Menschen, das Eulam Abu. Aber bei Eizem ist nicht kein Eulam Abu, so Eulam muss es keinem. Ich erwarte, dass die Iker Eulam Abu, wie der andere schon im Lernen, meint er, der Eulam Aschwi, wo so Eulam muss ja noch nicht keinem, so Eulam muss ja geid sein. Aber normalerweise ist, wie man so sagen, sei ja, wenn beide sind am Möde, als Karriga geht mit Schaar noch auf der Schumme, und bei der Eulam Aschwi, lusse du, wenn man geht mit Schaar, dann geht Es ist nur ein Mischak Milim mit den Einen von Neulam Abbe, was man redet bederich klar, was meint Neulam Abbe mit ihm. In der Seite bringt du, aber sei doch, aber geht es schaar für die Wabochet, aber es geht es schaar für die Wabochet, weil sie ist der Eiser Kenegdoi. Die ganze Sache, was sie kann lernen in Davon, ist nur bei der Schiss von der Wabochet, wo sie stellt sich Ziffer in allen Jungen. Ist von dem siehst du, der Gif, der auch abhängig von der Wabochet, der Gif, wo sie stellt sich Ziffer, und verkehrt alle Mitzvahs Masi, es wird getein, darf gedrochen Gif, es erwartet, aber man darf bei jeder Schlaf, darf man geben schaar für ein Gif auch, und verkehrt auf dem Zahra Agere, weil der Schumme das nicht hat der Zahra, weil der Gif ist der Zahra. Meine Idee ist, dass er das Heus, was ist bei Schem.
אז לכל יום מיינט הסיזום, זה דופלט דלושן. סויס אוסיס והשם תוגל נפשי בלקאי, אז נישנו תוגל נפשי, נו, סויס אוסיס זה גיף אוכת. דרם הסידוס זה קשור מה שנגרת, אם דרך הקיר, זה שתהיית נתניה, ורד דרמנש. דרמנש זה הגיף לנורות הנשום האוכת, זה פקרת. דרמנש זה הנשום לנורות הגיף אוכת. אם דרטניה ברינג דרייס לכאן ולכאן, ממשיכת עשה חפינים. מצד דרך עוד שתהיית, ועדו נשום שנסעתו בי. זה התמבר דרמנש, דרמנש זה גיף. מצד שני שתהיית באילל, אנוכן דו ונגעי תרסן, וזוג תרגעי תגועים אל חייס זם מדם גיף. זה התמבר יזהר דנשום, נורות הגיף אוכת. is machria datanie as bari bedri be mentsh nesta kever de ikra mentsh de gif norot an shum ocht aber war de yidn zum sach ausgar be vil la suchen is er ze ne shum norot a gif ocht also wir da man gesagt auf in dem zemach wo sie gemen am shvi es noch da wenn uns gezogt de khat si lochem am shum kaim gwen jetzt am gaim kaim dann de khat si lochem dem am masberg mit na ganz riches im parshis azria סגבות אוף, סגבות אוף דמטר שם פרשת פרשת וחילי ואין כאן עמוקם לערך. אבל כמובן דוזוק דוזי דה סויס אוסיס בשם, דו רט מיינט מזיך סויס אוסיס ניש דה נשומה, אבל דה נשומה שתהיית שם שפייטו. תוגה נפשי. פקדת דה איבר גברת הסויס אוסיס כימן זוג המת גאים שכר פרנגיף אוכת. ניש נו דה נשומה צחפרה אין דה גיף אוכת. אגן צעריך אסנו מלמי לפרשת כדוי שמיין כאן עמוקם לערך. in auf dem bringt er rein fin kechusen ich ein paar also wie bei der chusen versteist du doch am geht schaf der karl ochet ihr soll bedacht du am geht schaf der nschum ist versteist sich am vergem für das am vergem schaf der gifocht okay du hinten ob schon der mann demens in der fetter der schweres brider und auf der zwei brodi schlitte וסרס פינדה מתיק השמי פין גרויסן זיידן, אז עליין הגרויסן תלמד חוכם, הגרויסן ירדן, הרשמיים, נרס פינדה גרויסן מתיק השמי פינדה זיידן, שעבדו אינטן לשון קודשי, לא יזוכיסי להובין קשר הביר של המסויר, גים בום ואתם, וביר הקוס אפסס אוסיס. לזיידה זייר שיין מסבדו, אז מסבד דה מסויר פין ואתם פרי רבי, אינה מסבד דה פסיק עם סויס אוסיס, או בסלחו יונש קשור. דה סויס אוסיס בשם, כים תצי מדי עם הזוס, המתגי מסחר פה הנגיף אוכת. או בדה מסויר ופבעתם פרי רבי, גאי תרענדר אמר לכי גנסן. אז מדי עם המדף ברינגי קינדר אפילו בזמן הגול לסוחת. עם מה זה קשור? אם דה זיידה דחל את בריך הקוידש, דף פנדפשטיין ווסה דה זיידה גמיית. אם פירטוס דה פטר ואילי נשמע בדפיס כמה דבורן, אשר פיילדו זכם. או פנדרי בשטחו אין הדעס גבין, ווס ציביסן ווסי פיילדו. Wusse Feldo. Wurde Seid hat vergessen, sie schrauben, sie ist wieder rausgefahren später. Als eine Masse in der Masseure du noch ein Weg. Wo du sie scheicht zu reden bei jeder Schäferbuches, bei jeder Chassene. Als wir wissen noch, wie sucht der Wölfel Goldstein, rief es der Chassatzke Rebbe, wie sucht er? Aber wusste der Chilik von Aid mit der Goy. Wir reden noch, der Kante Trump ist er auf. is ob wenn gemacht schelo is han goy pan zinigat a fil az avoy la goy vetramp ob a yid vos ist lern a fil a yid vos arbet a yid vos no shem ter mitzvos a yid vos gleibt in ter mitzvos der erkste yid der besser vom besten goy wie der masa yudi a rebunt a tsayn vos khan a vuche vos hat gemis wissen fahren da wenn wer so auf den see in amerike ob ne krieg vos ist wichtig zu wissen fahren da wenn wenn so schelo is han goy da wissen der gelungenste goy der president von amerike wie ich mich schelo is han goy ידע ועד אם מרד פין עזר תוק, איז מרד, איז בד, דוקטור ווסט תחיל לקנא אידן תגוי, דגן צרקופ פין הגוי ליקט אין מיידלך מתגלת. מה שאין כן העיד, איז שדיחה מפרנוסה. דוס קיקט הסברת לו. אובר דוס אין שכברת לסיימס. די זל בזך, די אין יון פין דרך הרס, וסלחוי רדישאר בעיד פינג והגוי, אובר סזה אנדר אינין יגנסן. היד איזה אנדרה בריאה, דזלבה אסן איזה אנדרה אסן, דזלבה שלופן וכילי וכילי. דעניונים פיחסנום איז שדיחם, סיסדור סישום מברוכם, אי יחידם, אין קדישם, מתויר אמיץ איזה אנדרה זך. אין דזלבה זך גלט, איזה אנדרה זך, דו סע אנדרה זך. אם השמיסים יידנו סגיים בקדישה, איזה רמצוי, אינישנו רמצוי, דו סעמטור הפזיך. ברגע דו סתקה אמצוי איזה תויר אמיץ איזה, עיוור דה אמצוי ודרמחל דו תעמטור הפזיך.
מה היא לדזר יגיד? והיא לאבד לי מח שמום דנוצרים, מזהה לבלוף, מזהה לרישס, מזהה תימא, ומקלום פשטום זה נשחסן, מזכן, או באינצי פקר דחסן, דוס תגרס תקדישן. ואתם פרי רבי, שנישקה בעיה שחסנו, מפקד נחסנו, דגרס תיחידים, דגרס תקדישן, פרוס, ואתם תהילי ממלך סקן וקודש, דו דגרס תקדישן, ליקטים ואתם פרי רבי. דגרס תקדישן, פרוס, ועל סיוון צח מיד המחשובה. עדי זך ועד גיטים את האויט מפין דווייקס ועצמא דווייקם השם מנקייכם, כן, עדי זל בפגרפס את הזכן, דוס ועד דגרס תקדישה ועד המלוכם דן הנג'ויכם. על הסיטול יחק כבון הסלב, אין לנו דבורה. דוס אם יסתו מנוח הוויג, או פרשם דמן דמנט ואת הזייד עוד גבול זוג, וזוי ציפהם פרן, וזוי צימקה של זן דמסויר, אין די וויג, אשתים תק אפשרת איז, תקזי הרגיד, צוי סוסיס בשם, המתקגים שכר פרנגיף, ובפקד, ובלת מער בתקמת נגיף, דוס דגן צהבוית עבודי ולד, סינם את דגיף, דדבור המגש מים ביועסר, אינה לסמאל הזן פרדקדישה, איז בצדק הפקר תקה, לפר עברת נודאי לפשבי ודוס דעיקר, ודם את פנזוי חזן סגים שכר פרנגיף, ועל די כשכר הקים צריך תקף פרנגיף. Okay, mit dem Benendig in der Schirrand, das ist so eine Kleinigkeit, ein paar Arsches Neuech. Okay, ich sehe, ich habe schon jungen Vater, ganz kein Vater. Aber du hast mir gesagt, gerät bei Zedek, du hast die Kaschur zu den Minien, man gerät ohne Woch. In der erste Pusik in Parsches Neuech, wo es auch gebringt der Masse von Kretschen Rebbe, als der Indien von Zadig, למעשה, כשצדק השם בכל דרוכיו, אז זה ברינג את העוז דעיני פי בכל דרוכיך דועי, ויזכו בזה גטרוף משפטר מבעם המחיים, פי רב נחמן, אז דוס תקי סוליקים מסע לכנוע צעד פנאי, המכן הדריס עד הצדק הייתי בתור המצווס, אפילו בדתל ניזו קטרות שלנו שכאן יצא אורה, איזה נוח לשכן צדק תומס הפגרפט, תומס זן אנג'וין דוס יגש מיס, החיילק התנאי נמצא דקי זה סוליקים מסע לכנוע, לא עסק בדיבר סויר, Er macht nicht kein Afsukes. Viele, wenn er rest, ihn er trinkt, ihn er schluft, er chili. Ich geseidere, so du wie kein Eiwischen. Alles, bechol Maas, bechol Maaseuch, hier, Lashem Shumayim. Ich dordem, macht er takke größe Tekine mit Eulim, mit Selyen, mit Reifisch, der Elfen takke. Bis Chis finde Tzadikim, bis Leben dem Eiwischen, am takke Zeuchazan, zu aller Aspur, es Teuves, bese, ibehu, bechlar, ibefrat, bochnis, begashmiz, bei Zeuchazan, zu aller Yeshiz, שסול הרוב גיין, דקרם פין דהידן למעלו למעלו, אין טראם זו כן אוספין על הזכן לטוי ועס עם ישראל וארץ ישראל, ער מביבי צזמן, וכן אובי שן על הסון הישראל מבייסן בחיץ, אין לזו איך זה נצאה לישיס.